שמואל שמע את קול יהוה. ויהי ביום ההוא, ועלי שוכב במקומו. ושמואל שוכב בהיכל יהוה, אשר שם ארון אלוהים. ויקרא יהוה אל שמואל. שמואל! ויאמר, הנני. וירוץ אל עלי. ויאמר, הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי. שוב, שכב. וילך, וישכב. ויקרא יהוה שנית. שמואל. ויקום שמואל. וילך אל עלי, ויאמר, הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי בני. שוב, שכב. ויקרא יהוה אל שמואל בשלישית. שמואל. ויקום וילך אל עלי, ויאמר, הנני כי קראת לי. וידע עלי, כי יהוה קורא לנער. ויאמר עלי לשמואל, לך שכב, וכאשר יקרא אליך, אמור, דבר יהוה, כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. ויבוא יהוה ויקרא כפעם בפעם. שמואל, שמואל. ויאמר שמואל, דבר יהוה כי שומע עבדך. ויאמר יהוה אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל. ביום ההוא ארסה לעלי את כל אשר דיברתי אל ביתו. וישכב שמואל עד הבוקר. ויקרא עלי את שמואל, ויאמר, שמואל, בני. ויאמר, הנני. ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? הגד לי את הכל. ויגד לו שמואל את כל הדברים. ויאמר, יהוהו, הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי היה שמואל נביא ליהוה. הקץ.